על קו הטלפון נמצא איתנו אלון חזן. ערב טוב אלון. ערב טוב. מה שלומך אלון? שלומי טוב מאוד, תודה. יופי. המשחקים בטורניר החורף היו התמודדות הראשונית של סגל הנבחרת שנמצאת תחת הדרכתך. כמה הופתעת מהם? הופתעתי מאוד. תשמע, בפרק זמן מאוד קצר שאנחנו עובדים עם הנבחרת הזו, הצלחנו להתגבש בצורה טובה. עכשיו, אל תשכח שהנבחרת הזו לא באה כהמשך לנבחרת מוקדמת. זו נבחרת שנבנתה ממש מכלום. נכון. ואותם שחקנים הפתיעו אותי מאוד מאוד ביכולת שלהם להתחבר ולהיות קבוצת כדורגל ולא שחקני כדורגל מוכשרים. ויש לנו כמובן שמפה יש לנו עוד המון המון להתקדם, אבל הנקודת מוצא שלנו היא בסדר גמור כרגע. בוא ניגע טיפה בתרומה או בהישגיות של הטורניר הזה. היום בדיעבד שאתה מסתכל אחורה, כמה הטורניר הזה תורם ותרם לשחקנים? הטורניר הזה, כמו כל טורניר אחר בעתיד וכל משחק בינלאומי, תורם המון לנערים הצעירים הללו, כי זה דבר שונה לגמרי ממה שהם רגילים במסגרת הליגה שלנו. אותם שחקנים מגיעים מהליגה לנערים בית פה בישראל, שרמת התחרותיות שם היא מאוד מאוד נמוכה בדרך כלל לקבוצות הגדולות. ואחת לעשרה משחקים יש איזשהו משחק, כביכול משחק עונה, ששם הם מצריכים מעצמם יכולת יותר גבוהה מכל שאר המשחקים בליגה, ופתאום אתה בא ופוגש במשחקים בינלאומיים שחקנים בגיל שלך, שכולם חזקים, כולם מהירים, קצב המשחק הוא בשלוש וארבע דרגות יותר גבוה ממה שאתה רגיל לשחק בליגה, וזה מצריך ממך מאמצים שאתה לא רגיל אליהם. כן. אני מקווה מאוד שהיום השחקנים שלי מבינים שהדרישות שלי לאורך כל הדרך, מתחילת המפגש שלנו איתם ועד לטורניר, הדרישות שלי תמיד היו גבוהות, ולא תמיד אני בטוח שהם הבינו למה אני פה דורש מהם כל כך הרבה, ולמה דברים שהם עושים בצורה שוטפת בליגה שלהם אני פוסל אותם ומבקש מהם דברים אחרים. היום כשהם מתמודדים ורואים שברמה האירופית הדרישות הן אחרות והם מתיישרים לפי הקו הזה, אז הם יעבדו גם יותר קשה בעתיד. אלון, בשבוע שעבר התמודדה נבחרת נוער ב' שעברה דרכך בשנה שעברה, תחת ההדרכה שלך. כן. איזה נבחרת העברת ליוחנה? אני חושב שהנבחרת היא טובה, שאנשים לא התבלבלו בתוצאות האחרונות של המשחקים של הנבחרת, ובטח לא יעלו לשמיים כשהם ניצחו את גרמניה. יש נבחרת טובה מאוד ליוחנה, ויוחנה גם עושה איתם עבודה טובה כרגע. הניצחון מול גרמניה לא משקף את היכולת של הנבחרת, כמו שההפסד מול יפן לא משקף. בהחלט, בהחלט. אתה יכול לראות שאחד הדברים שבולטים מאוד בנבחרת הזו, זה הבעיה של כושר גופני. בשני המשחקים האחרונים, גם מול פורטוגל וגם מול יפן, הנבחרת כשלה בדקות של המחצית השנייה עם מבחינת כושר גופני. יכולת לראות ירידה מאוד מאוד משמעותית ביכולת שלהם. וזה תוצאה של הבדלים כל כך תאומיים, כמו שהזכרתי לך קודם, במסגרת הנבחרת שלי, גם במסגרת הנוער, ההבדלים הם כל כך קשים בהתמודדות מול שחקנים בגיל 18 ו-19 מנבחרות אירופאיות, מאשר משחקים בליגה שלנו. ואתה ראית ששחקן ישראלי בן 18 מתקשה מאוד לייצר את אותה יכולת בדקה 47 ובדקה 67 של המשחק הרביעי שלו באותו שבוע, לעומת שחקן יפני, גרמני או פורטוגלי שיכול לעמוד בזה. אולי בגלל הימים הקצרים האלה, זה בעצם העומס? בוודאי, תשמע, קח את נבחרת הנוער, שחקנים שלה שיחקו במסגרת הקבוצות שלהם ביום שבת, שיחקו מול נבחרת גרמניה ביום שני, ולשחק מול נבחרת גרמניה זה לא דומה לשום דבר שהם מכירים, ביום שלישי שיחקו נגד נבחרת פורטוגל, וביום חמישי שיחקו נגד נבחרת יפן. קח את כל אותם נערים ותשאל אותם באופן אישי, מה היה ההבדל מבחינת המאמצים שהם הציגו במשחקים האלה, לעומת כל משחק או אימון שהם עושים בקבוצות. אני חושב שגם ראו את זה, אני חושב, לאורך המשחקים, זאת אומרת, אם נכון, ברור, אמרתי את זה קודם לכן, שזו הייתה הבעיה הגדולה. עכשיו, תשמע, אלי אוחנה לא יכול במסגרת הימים הספורים שנמצאים אותם שחקנים אצלו, לשפר את הכושר הגופני של השחקנים. אין לו שום סיכוי. לאחת לשבועיים או אחת לשלושה שבועות, אין סיכוי שאלי אוחנה פתאום יעביד אותם בכושר גופני והם יהיו בכושר טוב יותר. זה פונקציה שהם מגיעים מהקבוצות. אני לא בא פה חלילה בתלונות לקבוצות, כי זה הקבוצות מייצרות את מה שהם צריכים למסגרת הליגה שלנו, אבל ברמה הבינלאומית אנחנו נתקלים בקושי הזה. כן. איזה שחקנים דרך אגב בולטים בנבחרת של אוחנה שעברו תחתיך? יש כל מיני שחקנים, אני לא רוצה לעשות עוול לשחקנים כאלה או אחרים. אני חושב שמי שצפה במשחקים ראה שיש שחקנים מספיק טובים בנבחרת הזו, שבעתיד הם יהיו גם הרבה יותר טובים. זה לא יהיה נכון לומר על מישהו אחד שהוא היום כרגע בולט ואחר פחות בולט.
אני בטוח שהעתיד יבליט מהשחקנים האלה כמה שחקנים טובים עוד לכדורגל הישראלי. אז אנחנו מכבדים את זה. נעבור בשבילך למכבי חיפה, קבוצה שלבטח אתה לא תשכח, וגם אוהדי מכבי חיפה בשנת 93-94, בטח שלא ישכחו אותך ואת העונה הזאת. מה סוד הצלחתו של המועדון הזה? אני בכוונה מכוון אותך גם להתבסס על שחקני בית, כי אני חושב שזה מה שהם משדרים. סוד ההצלחה הגדול של מכבי חיפה זה קודם כל בניהול, לפני כל דבר אחר. אתה יכול להיות, לעשות הרבה דברים, אתה יכול להשקיע הרבה כסף במועדון כדורגל, אבל אם הניהול שלך לא נכון ולא רציף מבחינת הדרך של המועדון, אז המועדון לא יצליח, הוא יכול להצליח אחת לכמה שנים, ואז ליפול שוב למקומות עמוקים מאוד. מכבי חיפה בראשות ינקה לשחר, מאז שינקה לשחר לקח את הקבוצה הזו כבעלים, אתה רואה שהקו של המועדון הזה בעלייה מתמדת שנה אחר שנה. פה ושם כמובן שתהיינה ירידות, כמו בשנה הזו. זה טבעי. אבל מכבי חיפה, גם ינקה לשחר מבין שההשקעה במחלקת נוער אמורה להניב שחקנים צעירים וטובים לקבוצה הבוגרת. במסגרת שנים אחרות ראינו יותר שחקנים שעלו לקבוצה הבוגרת, במסגרת השנים הזו או שנה אחרת אנחנו רואים פתאום יותר רכישות. כן. זה דבר שמשתנה, למרות שאני מאמין שהקף של מכבי חיפה הוא להצמיח כמה שיותר שחקנים צעירים ממחלקת הנוער לקבוצה הבוגרת. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב אחריהם, וכמובן שגם אחריך אלון. תודה רבה. נאחל לך הרבה הרבה בהצלחה. וערב טוב. ביי ביי אלון.